רות בפרק ד' בסוף. ככה, אז אומר בועז, קונה את, אנחנו שאלנו אתמול איזה קניינים יש כאן, אז אמרנו זה רק כאילו חיזוק של הסכמות. אי אפשר לעשות קניינים על הדברים האלה, אין כאן חפץ מסוים שקונים אותו. כל הקניינים שנעשו פה, זה כמו שכתוב באחד הראשונות ברמב״ם, שאדם עושה שליח, כמו שאנחנו עושים בערב פסח, נותנים קניין עם הרב עושים קניין, הרב עושה איתן קניין, זה לא קניין, זה לא כלום. אני לא מוכרים שום דבר עכשיו, זה רק לחיזוק, זה רק עניין כזה הסכמי, מחשבתי, שאדם מוכיח בכך שהוא לקח את זה ברצינות. אז מה הוא אמר? הוא אמר להם ככה, וגם את רות המואביה אשת מחלון קניתי לי לאישה. אנחנו צריכים לזכור שהמילים קשה לסוף, אנחנו עושים פרק ד' בפסוק י'. השאלה הקשה היא קניתי אשת מחלון, למה קוראים לה אישה אשת מחלון? הרי הייתה גויה, גויה לא תופס קידושין בכלל. בכל זאת קוראים לה אשת מחלון, זה היה, וגם יש ייבום, זה לא פשוט כל כך. כנראה אמרתי את היסוד לפי החידה. החידה אומר ככה, כתוב בגמרא, גר שנתגייר. מה זה גר שנתגייר? גוי שנתגייר. מה זה גר שנתגייר? צריך להגיד גוי שנתגייר. מה זה גר שנתגייר? אומר, גר אמיתי, כבר הנשמה שלו הייתה בהר סיני. אז אפשר לקרוא לו גר שנתגייר, לא גוי שנתגייר. אז ממילא אפשר להגיד כאן, כי כאן הייתה אישה כל כך גדולה, רות, שהיא האימא של משיח, היה כאן שייכות רוחנית, אפשר לקרוא לה אשת מחלון. אחרי זה, מה לא בלה? גויה, היא גויה הייתה. או במיוחד אם נגיד שהייתה גם בת נוח, אז עם בת נוח יש כן שייכות יותר. אני הבאתי ראיה שהייתה בת נוח, למה? כי היא אמרה, נעמי, הנה שבה היא ממתך אל עמה ואל אלוהי האישה, והיא חוזרת, לאן? היא קודם גם כן הייתה גויה, לא, היא הייתה קודם פחות גויה, היא הייתה בת נוח. ככה אני למדתי. לכן הם הרשו לעצמם לשאת אותם, בגלל שהם לא היו גויות ממש, הם היו בנות נוח. וכיוון שהם היו בנות נוח, הם חשבו שמותר להתחתן איתם. זה לא נכון, אבל בכל זאת, ככה הם חשבו. טוב, אז הוא אומר כזה, עיקר המטרה הוא מדגיש למה אני עושה את זה בשביל לגאול. וזה מעניין מאוד שייבום, שתי פרשיות של ייבום הביאו את המשיח. יבם, אותיות, משיח בן יוסף. יבם, מי עשתה את זה? נעמי, היא כאן שכנעה את רות לעשות את זה, ותמר, בעצמה. פה היה נעמי שהתערבבה, עשתה את זה, היא שכחה את רות לעשות את זה. אבל תמר עשתה את זה בכוח עצמה, השניים אותו דבר, יבם. ייבום, יבם, יש כאן משיחיות. לכן יש מישהו שכועס מאוד היום על המנהג שלנו, אבל אי אפשר לכעוס על חז"ל. חז"ל אומרים שחליצה יותר טוב מייבום. הוא רוצה להחזיר את הייבום לחזרה להלכה. הספרדים היו כן מייבמים ממני, אצל האשכנזים אנחנו פסקנו כהלכה כמו השיטה שסוברת שהחליצה קודמת. לא, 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 אצל האשכנזים לא עושים ייבום בשום אופן. רק חליצה. למה? כי סוברים כמו שהוא אמר, התנא שאמר, אביך מלובי זה אני חושב, אמר, אם אדם עושה זה שלא לשם שמיים, אז יכול להיות שזה נקרא כרת. כל המטרה צריך להיות לשם שמיים. וזה מה שכתוב פה, לכן הוא מדגיש, שימו לב, מה שהוא אומר, אמנם פה זה לא אשת אח, אבל בכל זאת הוא אומר, מה הוא אומר? גם את רות המואביה אשת מחלון, קניתי לי לאישה, להקים שם המת הנחלתו ולא יקרא את שם המת מרחב משם וכמו עדים אתם היום. זה מה שהוא אומר להם. כל המטרה היא להקים שם, ייבום. רבי יהודה הפתיה הסביר את הנושא הזה לגבי דברים אחרים, שקרובים שלוקחים את האישה של המת שאין לו ילדים יכולים לתקן את המשהו, אבל זה לא כך פשוט. באו אליו נשמות שייתן שם לילדים שלו על שמם, הוא לא הסכים. הוא לא יוצא, הם לא היו בסדר, לא יאמר צדיקים, אז לא רצה. תן אלוהי אלוהינו מלך אלוהים שהכל נהיו מדובר. אמן. ויאמרו כל העם אשר בשער והזקנים עדים השם את העדים. מפריע לי דבר אחד, על הזקנים הם צריכים להיות קודם. למה הפסוק מדגיש את העם ואחר כך הזקנים?
שימו לב למילים. ויאמר כל העם אשר בשער, והזקנים. הזקנים יותר חשובים, הם הסנהדרין. אני חושב שהסנהדרין ראו כאן, גם הסנהדרין היה להם קצת התלבטות. הרי אנחנו רואים שהגויים לא רצה לקחת אותה. אמר, מה צריך גויה בבית? גויה אביה עוד? מי אומר שמותר להתחתן איתה? אבל כשראו שכל העם, כנראה כל העם קיבל את זה, יש מושג כזה, חזר לומרים, מה היינו דאמרים, מה שבני אדם אומרים, אם כולם אומרים אותו דבר, סימן שזה משהו אמיתי. על סמך זה אני רוצה לפרש כאן את הפסוק. הזקני, העם והזקנים. כן, יש אומרים בוקס פופוליסט, בוקס דאיסט, נאמר, הקול של העם זה הקול של השם. כן, כן, אמרתי כל שזה, כן. בעברית יש לזה, כן. מישהו אמר לי משהו מעניין, אם לוקחים קהל, ונאמר, יש סלע, ששואלים את כולם כמה זה שוקל, אז אחד יגיד 100 קילו, אחד 200, עושים את השווה, זה המשקל המדויק. מעניין. זה יכול להיות, אני לא מכיר את זה. מעניין. עכשיו נמשיך הלאה. ואמרו כל העם אשר בשער והזקנים עדים. ייתן, עכשיו הם מברכים אותו, ייתן השם את האישה הבאה לביתך כרחל וכלאה. לא זלפה ולא בילה, כי הם לא אמהות. לכן אנחנו אומרים בפסח, ארבע מי יודע, אני יודע ארבע. למה? כי באמת היה צריך להיות שישה, אבל רק ארבע נחשבים אמהות. למה? זלפה ובילה נקראים אמהות רק לילדים שלהם, אבל לאה ורחל, נקראים אמהות גם למי שלא נולד מהם. זה החידוש. לכן הם נקראים אמהות. רחל וגם התחילו רחל, למה? הם מודו כאן. מרשי, אף בשם משבט יהודה ללאה, הם מודים על רחל שהיא הייתה עקרת הבית. הקדים רחל ללאה וגם יותר מזה. משיח בן יוסף צריך לבוא לפני משיח בן דוד. לכן כרחל וכלאה. גם בתיקון חצות יש תיקון רחל ותיקון לאה. תיקון רחל זה על החורבן, תיקון לאה זה על גלות התורה. כלאה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל, עשה חיל באפרתה וקרא השם בבית לחם. מעניין הפסוקים האלה, אין לי הסבר, רק אם אני אקרא לכם משהו, שגם שם אני לא מסביר את זה, אבל זה ייתן לכם הרגשה להבין שיש פה משהו. אם אתם לוקחים את התנ"ך, בפרק ד' של מיכה, הנה יש לך כאן תנ"ך, תפתח את פרק ד' של מיכה. אינני יודע להסביר, אבל אני יודע לקרוא. להסביר לא, לקרוא כן. אני אקריא לכם את הפסוקים. מיכה... איזה דבר? תכף, אני נמצא. מיכה פה. מיכה, עמוד 700. יש פעמיים, ואתה מגדל עדר אופל בציון. מה זה מגדל עדר אופל בציון? גם אני לא יודע. אני אראה לכם. תראו פסוק, קודם פסוק ה', ואתה מגדל עדר אופל בציון, עדיך טעתה ובאה הממשלה הראשונה הולכת לבת ירושלים. ראיתם את הפסוק? הפסוק פסוק. מהו? אני לא יודע, אבל אני אראה לכם משהו מעניין בחומש. מאוד מעניין בחומש. כשרחל מתה, כתוב, יעקב קבר אותה, כתוב, כשהוא קבר אותה בדרך לבית לחם, כתוב, וית אוהלו מעל על מגדל עדר. פסוק לא מובן בחומש. אומר היונתן, עטרה דעתיד להתגלה מלכה משיחה בסוף ימיה, המקום ששם עתיד להתגלת מלך משיחה, מגדל עדר. כבר אומר לכם פה משהו, פה כתוב מגדל עדר. מה זה מגדל עדר? אני לא יודע, אבל פה כתוב ככה, והתרגום אומר, זה שייך למשיח. ראיה. כך כתוב פה, תסתכלו. עדיך, עליך יבוא הממשלה הראשונה ממלכת לבת ירושלים, אומר המלבים פה, שתהיה בהתחלה, לפני המשיח יהיה ממשלה קטנה, ואחר כך יבוא המשיח יהיה ממלכה אמיתית.
וכמו בימי השופטים, תהיה בהתחלה, לפני המשיח תהיה עם שלטון יהודי בארץ ישראל כמו השופטים, אחר כך עם המשיח. עוד, עכשיו תסתכלו פה את הפסוק בפרק ה' פסוק א', שם זה מעניין אותי יותר. באותו מקום, בעמוד 700. אותו מקום זה. פרק ה' פסוק א'. ואתה בית לחם, אפרת, הצעיר להיות אלפי יהודה ממך, יצא להיות מושל בישראל נוצר מקדם מי עולם. אתם רואים, אפרת ובית לחם זה המשיח, זה המלכות משיח. לכן כתוב פה, את הפסוקים אני לא יודע להסביר למה הם אומרים בלשון כפולה, אבל תראה, זה אותו דבר במיכה. כאן כתוב ככה, מה כתוב פה? מה אמרו, עשה חי באפרת וקרא השם בבית לחם. זה אותו דבר, מה הפשעת? לא, אתה רואה כאן, כאן כתוב שבמימות המשיח אפרת ובית לחם יש איזה משמעות. היום יש עיר אפרת, זה על סמך זה, זה ליד בית לחם. טוב, זה אני... מה כתוב פה אני לא יודע, אבל זה מה שכתוב. עשה חיל באפרת ותקרא שתתפרסם בבית לחם. נגדל שפרה יותר, אני לא יודע מה זה, אבל במיכה אומר, בימות המשיח, אותו דבר, בית לחם, אומר לו, זה מה שהוא אומר לו, אתה בית לחם אפרתה, צעיר להיות אלפי יהודה ממך לייצא להיות מושל בישראל, ומוצאתה מקדם מעולם, לכן יתנה מעטת ילדה ויתר חמישון לבני ישראל. זה מעניין, למה מעניין הפסוק הזה? הפסוק הזה נאמר על ה... אתם יודעים על מה נאמר? על ה... על המפפכה הקומוניסטית. למה? הגמרא אומרת מסכת יומא על הפסוק הזה, אין בן דוד בא עד שתתפשט מלכות רומי הרשעה על העולם 9 חודשים, שנאמר את עת ילד לילדה. את הפסוק הזה אומר המדרש, הגמרא ביומא. מה הכוונה? איזה מדינה קוראת לעצמה רומי? רוסיה, איך אנחנו קוראים להם? לרוסיה, איך אתה קורא באנגלית? רשע. פשוט. רשע. כתוב. מלכות רומי הרשע, היא קוראת לעצמה רומי, ואנחנו קוראים לה רשע, זה בסדר? מה התפשט יותר מכל דבר בעולם? לא כמו הקומוניזם, יותר מהנצרות לאסלאם, הקומוניזם התפשט במהירות על כל העולם. מתי זה היה? יחד עם הצהרת בלפור, 5 ימים אחרי הצהרת בלפור זה היה. בדיוק. הריון זה לא 9 חודשים של קלנדר, של לוח, אלא 9 חודשים סימבוליים של הריון. החפץ חיים אמר שזה היה פקידה, הצהרת בלפור זה היה פקידה, התחלה, משם התגלגל הכל. כמו שכתוב פקוד פקדתי ביציאת מצרים, שכתוב ברוך הוא פקד, שם זה התחיל, משם במנדט, מהמנדט במדינה, משם התחיל. אז זהו, ומי דחף את הכל? לרוסים. סטלין, עם אחשים הרשע הזה, דווקא היה לו אינטרס לזדרוק את אנגליה מכאן, אז זה מה שהיה, גלגל את באום את ההחלטה. אז כתוב פה סודות התורה, אבל אני לא יודע מה זה. אני רק מראה לכם פסוקים שהכל קשור למילים אפרת בית לחם. אם אתם רוצים להוסיף עוד, השכונה לא רחוק משם, זה הר חומה. וזה חומה, השכונה פנטסטית, מדהימה, מי שיודע מה המשמעות. מה זה הר? לא. מה זה סמל? לא לעלות בהר בזמן המפילים. מה זה חומה? אחרי גלות בבל השביע הקדוש ברוך הוא שלא לבוא לפני הזמן. שני מקומות נאמר לנו לא לבוא לארץ, בהר ובחומה. ושני השכונה, והחומה, השכונה הזאת יש לה שני השמות ביחד, זה לא פנטסטי? שני מקומות שאסור לנו לבוא לפני הזמן, והשכונה נקראת על שני המקומות האלה. איך מפרשים את זה? הגמרא אומרת ששמות זה דבר שהשם שם בפה של אנשים, זה לא סתם, הם לא ידעו מה שהם עשו. ומה הגמרא אומרת? עוד הגמרא אומרת יותר מעניין, זה גמרא בחולין. מה בחולין אומרת? יש שני ציפורים טמאים, מאות. אחד זה קוק, הקהד זה קוק, ככה הגמרא מתרגמת שזה קוק, והשני זה הרחמה, הרחם זה הרחמה, הר חומה. למה? זה יותר מפנטסטי. מדוע?
הגויים לא רצו שיבנו את שלוחנת הר חומה, באו עשו ממש פרוטסט. מי עשה את הפרוטסט? רובין קוק, השר החוץ הבריטי. רובין, מה זה רובין באנגלית? ציפור אדום כזה, ציפור, שם של ציפור. וקוק, מתאים? הגמרא אומרת שהציפור כאן זה רובין. זה קוק, זה לא קרובין, הגמרא אומרת לא, זה רובין, הגמרא אומרת זה קוק. יפה? גם הר חומה וגם קוק נמצאים ביחד. הגמרא אומרת, כשהציפור הרחם תרד לארץ ותשרוק, לא יודע, בצרפתית גם אומרים ככה, שמי שאני לא שם לב, אני מצפצף עליך. אתה מכיר את הביטוי הזה? בצרפתית גם אומרים ככה? כשאני לא שם עליך, אני... כן, אני מחפש את הביטוי. בגרמנית או ביידיש אומרים פייב דירון, אני מצפצף עליך. גם בהונגרית זה ככה. הוא עושה צחוק יותר בצרפתית. סולמוקי, אבל נדמה לי שיש עוד מילה. מילה אחרת, טוב. אז מה היה? באו לעשות בחאה ואנחנו בכל זאת בנינו את השכונה הזאת. למה? הגמרא אומרת שכשהציפור תרד לארץ ותשרוק, זה סימן לגאולה. ומי מסביר את הגמרא? אתה יודע מי מסביר את הגמרא? רבי ביבי בר אבאיה. ביבי, הוא בנה את השכונה הזאת. זה מעניין איך שהגמרא כתובה בשבילנו. תסתכל, כל אינסה מרגימה, ממש מדהים הגמרא הזאת. מדברת על קוק, על הר חומה ועל ביבי. ציפור הרחמה, אתה חותך את המילה הרחמה לשניים, זה הרחמה, נכון? אז זהו, גם פה, אפרתה בבית לחם, שם אני עדיין אמרה, גם באפרתה היה בעיות, עד שהממשלה נכנעה לבנות אותה. גם שם הממשלה לא רצתה לבנות את אפרתה. אם אתה זוכר גבעת הזית, ואני זוכר כל מיני מלחמות היה על כל גבעה וגבעה. זה על יד קבר רחל, בזכות רחל אמנו. הכי מעניין היה במלחמת עופרת יצוקה. אתם זוכרים את הסיפור. כשחיילי צה"ל נכנסו לעזה, אז הייתה אישה שהסבירה להם איפה ללכת. היא אמרה שהיא רחל אמנו. ככה, אני שמעתי את הבן של רב אליהו ככה, שהוא נותן על זה הרצאה. לכן רחל ולאה כתוב פה. בית לחם, רחל ולאה וכל הסיפור הזה, יש כאן סודות. אני אקרא אתכם את הפסוקים, אני לא יודע להסביר אותם, אבל זה חומר למחשבה. הלאה. עכשיו נמשיך הלאה. ויהי ביתך כבית פרץ, אשר ילדה תמר ליהודה, מן הזרע אשר ייתן השם לך מנהרה הזאת. פרץ. למה פרץ? רש"י אומר בגלל שיצאנו ממנו, לא, אני חושב שיותר מזה. פרץ, חז"ל הרי, מה זה פרץ? פרץ... היה... זה עוד כזה? לא, פרץ זה לא פרץ, פרץ. פרץ זה פריצה, הוא יצא החוצה, זרח הוציא את היד והוא יצא לפניו, דחף אותו ויצא. זה פרץ. פרץ זה מלך פורץ גדר ואין מלכים בידו. זה סמל של עזות, כמו בועז. בועז זה לא השם שלו, השם שלו היה איפצה. אבל קוראים לו בועז מלשון עז, כתוב, עזות בקדושה. צריך להיות, לפני המשיח צריך לבוא עם חוצפה. ניקוד המשיח החוצפה יזגה. כך אומר רב צודק, שהמשיח צריך לבוא עם עזות. אם אתה תלך בצורה נורמלית, כמו שהגואל רצה, בלי שאלות, בלי ספקות, זה לא הולך. צריך להיות עם אומץ, עם ללכת עם... כמו פרץ. לכן אמרו לו מבית פרץ, אשר ידעת אמר ליהודה, מן הזרע שייתן השם לך מן הזו. והעיקר בה זה טרות. ותהי לה לאישה, לקח אותה הביתה והתחתן, איתה עשה קידושין ויבוא אליה ותן השם להיריון ותן לזה. מיד נהייתה בהיריון, למה? כי הוא מת למחר. בועז מת מחר. בשביל זה הוא בא? לא, שמרו אותו בשביל זה. שמרו אותו עד כאן. יש אומרים שהיה בן 400, אחרים זה קצת קשה לי להבין איך זה היה 400, לא מתאים לי מהחשבונות, אחרים 80, לא יודע, בקיצור. זהו, שמרו אותו לרגע הזה. אם היה מאחר יום אחד,
המשיח היה צריך כבר להתגלגל בצורה אחרת לגמרי. פה צריך ללמוד מה זה יום אחד. אל תדחה שום דבר. אם היה דוחה ביום אחד את הכל, מי יודע איך היה מתגלגל המשיח בצורה אחרת לחלוטין. ויתן השם להיריון. מה זאת אומרת ייתן השם להיריון? כל דבר, חז"ל אומרים שכל מפתח של חיה זה בידי שמיים, אבל כנראה שכאן היה צריך להתערב מאוד, שבדיוק בפעם הראשונה שהם חיו ביחד כבר נכנסה להיריון, ותלד בן. ותאמרנה נשים בן נעמי, ברוך השם אשר לא השבית על גואל היום ויקרא שמו בישראל. למה? כי הנשמה של מחלון חזרה בילד הזה. אז הם באו אל נעמי. והיה לך למשיב נפש, וחלקה לסבתך, כי קלתך אשר אהבתך ילדתו אשר יטוב לך משבעה בנים. זה אחד הדברים המעניינים בהיסטוריה, שקלה וחמות יהיו כל כך בידידות אחרי מות הבעל. זה פלא גדול. תודה. אחרי מות הבעל, שתהיו בידידות כל כך גדולה, כמו בת, זה אני לא יודע אם יש עוד דוגמאות בהיסטוריה. זה גם כן פה מלמד אותנו. אחדות, אהבת הבריות, שותפות, ככה אפשר להביא את המשיח. כשקלה וחמות, בדרך כלל מקובל, לא, אצל הגויים בוודאי זה נורא, קלה וחמות. זה, יש בדיחות, מי שיודע קצת את התרבות הגויית, קלה וחמות זה סמל קטטות בדרך כלל. אצל הגויים. אצלנו ברוך השם זה לא קרה. זה לא סמל לקטטה. יש, אבל זה לא סמל לקטטה. יש גם בת ואימא שמתקוטטים. לאו דווקא קלה וחמות. כתוב בת קמה באימא, קלה וחמותה, כתוב באחרית הימים. בת באימא גם כן. אבל אצל היהודים זה פחות... זה לא... את כל הבדיחות שאתה שומע על קלות וחמות זה בא מבחוץ. זה לא תוצר שלנו, ברוך השם. זה בדרך כלל בא מבחוץ. אז זה, אבל בכל זאת זה פלא גדול. קלה וחמות בידידות כזאת גדולה, זה מה שמלמד. ככה מביאים את המשיח, אם יש ידידות, אהבת הבריות. אחרת, לכן מציינים לנו את זה, אשר אהבתך, אשר היא טובה לך משבעה בנים. איך יכול להיות דבר כזה? זה לא, היא לא ילדה אותה, היא זרה. היא קלה שבעלה מת, והיא אשמה. היא גויה, למה הם מתו? בגלל שהיא הייתה גויה כשהתחתנו איתה, לכן הם מתו. היא קצת כעסה עליהם, בהתחלה, פרק א', היא יצאה משהו מהקפידה שלה. היא אומרת, כי מר לי מכם, אתם אשמות. אתם גויות הייתם, לכן הם מתו. היא גרמה שהבן שלה מת, ובכל זאת הם אוהבים אחד את השני. יש דבר כזה בעולם, אני לא מאמין שיכול לקרות, שקרה עוד מקרה שני כזה. מצד אחד היא שמרה לה בלב קצת קפידה. שם היא אמרה, שם היא יצאה, נפלט לה מהפה, כי מר לי מכם. שם עומדים המפרשים, מה זה מר לי מכם? אתם אשמות שהם מתו, אתם הייתם גויות. והיה לך למשיב נפש וקלקל את צוותך, כי קלתך אשר אהבתך ילדת אשר איתו בא לך משבעה בנים. ותיקח נעמי את הילד ותשב וחיכה ותהי לו לאומנת. היא לקחה אותו ממש, היא הרגישה כאילו זה הבן שלה. תשאירי את זה לאמא, מה את לוקחת לה את זה? אבל כיוון שהיא הרגישה שזה הבן שלה, זאת אומרת, היה לו שני אמהות. נעמי ורות, היו לו שני אמהות. אבל אני רוצה מזה שנועמיה העיקרית כאן. אני לא יודע אם היא... בטח היא הייתה צריכה להיות, כיוון שהיא גויה, מה היא יודעת לחנך אותו? צודקת. היא הייתה צריכה לחנך אותו, כי היא יהודייה. נעמי גיורת, שרק יום אחד הייתה נשואה, זהו, מה היא יודעת? בעלה מת מיידית, נשארה בעולם לבד. אז בוודאי צריכה את נעמי שיחנך אותו. לא
ותקראנו להשכנות שם לאמר, יולד בן לנעמי, זה לא הבן של רות אפילו, קוראים לזה בן של נעמי, כי היא עשתה את כל העסק הזה, וגם כן זה הנשמה של מחלות חזרה בגלגול, ותקראנה שמו עובד, הוא אבי ישעיהו ודוד, הם קראו לו שם. למה? מה זה עובד? קראו לו עובד, הם היו בטוחים שהוא, הם היו ממש בטוחים שמה יהיה, שהוא יהיה צדיק ביסוד עולם. אם רות הייתה כזאת צדיקה ובועז היה כזה צדיק גדול, מוכרח להיות שהבן יהיה גם צדיק גדול. קראו לו עובד, מה זה עובד? עובד השם. זה השם שלו, עובד. הוא אבי ישי, אבי דוד. אלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון, חצרון הוליד את רם, רם הוליד את עמינדב, עמינדב הוליד את נחשון, נחשון הוליד את סלמן, סלמן הוליד את בועז, ובועז הוליד את עובד, עובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. כל המגילה רק בשביל דוד. חשוב שנשים לב לזה מאוד. דוד, מה זה דוד? זה לא פשוט. אחד מהדברים הנפלאים ביותר בהיסטוריה זה דוד. למה? בוא נתחיל קצת לסך לשבור על מי זה דוד. דוד היה צריך לבוא לעולם מת. לא היה צריך לקום, בכלל לבוא לעולם. ראה את זה אדם הראשון ונתן לו 70 שנה מחייו. למה? כי דוד המלך זה צריך להיות אבי המשיח, זה התיקון של אדם הראשון. לכן נתן לו את החיים. הוא הבין שדוד המלך יכול לתקן אותו. וזה נושא מאוד עמוק. דוד המלך צריך לתקן היה צריך לתקן את ההיסטוריה. חז"ל אומרים מה היה דוד? מקים על, מקים עולה של תשובה. אנחנו צריכים לדעת את ההיסטוריה, זה לא פשוט לי בכלל. יש מחלוקת בגמרא, מה עדיף? צדיק גמור או בעל תשובה? כתוב, שלום שלום לרחוק ולקרוב. מי זה הרחוק ומי זה הקרוב? רבי יוחנן אומר, צדיק גמור יותר חשוב. אבל מה אומר, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. למה? אתן לך דוגמה מהטבע. אדם שחלה בטיפוס, זה מחליש אותו, אבל הוא אף פעם לא יקבל יותר טיפוס. זה ההבדל. רב הירש אמר, הוא דיבר על זה על חינוך, הוא אמר, אז לא ידעו כל כך את החיידקים בזמנו, אז רק היה תקופה שגילו את זה, אז היו אלוהי פסטה וכל אלה שגילו מה זה מחלות של החיידקים, איך זה כל הדברים הולך דרך חיידקים. הוא הבין את זה אחרת, אבל זה אותו דבר. הוא אמר, ילד שלא יצא לרחוב ברוח, שמרו עליו שאף פעם לא יקצה לרוח בחוצה. אז כשפעם אחת יש רוח, מיד הוא מצטנן. זה לא בדיוק, כי זה תלוי בחיידקים, אבל לכל פנים, זה נכון, העקרונית זה אותו דבר. אנחנו רואים, לכן, כשהלבנים הגיעו לנייטיבס, באיילנד, באיים, מתו שם כמו זבובים האנשים. לא היה להם את האימננט, מה שהלבנים כבר עברו מחלות. ילד קטן נותנים לו לאכול לכלוך, אתם יודעים? שהוא מסתובב ברצפה ואוכל, ואנחנו, כשאני ראיתי את זה, אני פשוט הזדעזעתי. אחר כך קראתי פה מאמר מדעי, שזה בשביל זה הקדוש ברוך הוא עשה שהם יאכלו את כל מיני לכלוכים שהגוף שלהם מתרגל לכל מיני מחלות. אתם יודעים שבשביל זה הקדוש ברוך הוא עשה שהתינוקות מתלכלכים. אני מזדעזע, בריאות, בריאות, הפוך. קראתי מאמר מעניין, זה שינה לי את הכל, זאת אומרת, זה השאלה, בעל תשובה כבר היה מחוסן, צדיק לא נפגע אף פעם, זו שאלה גדולה, אני לוקח את הדוגמה מן הטבע. אבל אנחנו רואים שאדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ידע שאדם הראשון יחטא, לכאורה הקדוש ברוך הוא סידר כך את העולם. וזה מה שהזוהר אומר, הפיכו מריבו למתיקו, הופך את המר למתוק. זה עיקר עבודה של הצדיקים, להפוך את המר למתוק. הצדיק גמור, אין לו את המצב הזה. הוא לא הפך את המר למתוק. אבל בכל זאת, רבי יוחנן חולק על הרבה באו. רבי יוחנן אומר שרחוק מן החטא, שלום שלום לרחוק מן החטא, הוא אומר. ולקרוב הכוונה מי שאומר, והוא אומר הפוך. הרבה באו לומד את זה הפוך. קרוב לתשובה ורחוק, שהיה רחוק מן ה... קרוב זה... לא קרוב לחטא אלא הפוך, קרוב לקדוש ברוך הוא רחוק מן החטא. רחוק, שהיה רחוק מהקדוש ברוך הוא. זה בעל תשובה, קרוב פרש את הפסול בדיוק הלכת. דוד המלך, זה עובדה שכל העולם כולו מכיר את דוד לא פחות מאשר את משה רבינו. ספר תהילים של דוד המלך, מתפללים בו הנוצרים,
כל העולם הנוצרי משתמש איתו. המוסלמים לא, אבל הנוצרים כן. יותר מכל דבר אחר, דוד המלך, מה קורה לזה? לכן יש לנו צרות צורות. המלך האנגלי משוגע, לדעתי. הם אומרים שמזרע דוד, לכן הם עושים ברית מילה אצל מועל יהודי, אתם יודעים? הם טוענים שמזרע דוד, אתם יודעים? לא סתם עושים ברית מילה אצל מועל. הם עושים ברית מילה אצל מועל יהודי, כי הם טוענים שמזרע דוד. ולעומת זאת, דווקא דוד המלך נלחם איתם. אתם יודעים שהוא נלחם נגד אנגליה? כתוב לפני שהוא הלך ללחם עם גוליאת, מה הוא מספר לשאול? שהוא נלחם נגד אריה. אומר המדרש, זה לא היה אריה אחד, זה היה שלושה אריות. מה הסמל של אנגליה? שלושה אריות. לא אריה, שלושה אריות. בדיוק, כמו שדוד נלחם איתם. איפה הראיה שזה קרה? איפה הבריטים נפלו? בשתי מקומות. ביציאת מצרים, עם האונייה אקסודוס, שהחזיר אותה לגרמניה בכוח. לגרמניה אחרי המלחמה את הפליטי השואה, ליציאת מצרים, והמקום השני איפה הם נפלו? מלון המלך דוד, הוא מסודר לכם? דוד, עוד פעם, שם היה מרכז שלהם, במלון המלך דוד בירושלים. שם היה מרכז, והאצל פיצץ את זה. היו שם איזה 100 הרוגים כמעט, המון פצועים, וזה שינה את הרצון שלהם להמשיך להיות בארץ. יפה, דוד המלך נלחם כבר נגד שלושה אריות, סמל של בריטניה, ואיפה זה קרה? במלון המלך דוד. זה לא אומר לכם משהו כאן? שזה כל ההיסטוריה? ואיפה עוד? יציאת מצרים. כתוב, למה צריכים להזכיר יציאת מצרים? להביא לימות המשיח, שיציאת מצרים קשור לימות המשיח. אז אקסודוס זה יציאת מצרים, והמלון אומר דוד, זה דוד, זה מסודר לכם ההיסטוריה? זה דוד. למה זה אני אומר את זה? השבוע הבא, רחמן לנצלן, באים הנוצרים לקלקל את זה. הם רוצים לעשות בקבר דוד תפילות השנה, וגם הם באים לירושלים לקלקל את זה, עיר דוד. הם מביאים את כל המיסיונרים מכל העולם השנה. הם רוצים ללחם נגדנו, ומתי הם מתחילים? בימים כנראה של מלחמת ששת הימים. אני צריך לדעת את התאריכים שהם מתחילים לעשות את זה. הם באים ממש לקראת חג השבועות השנה. כי החג, היום שהם רואים את זה, זה יוצא להם כמו אצלנו, לחמור לצד. אז השנה הם רוצים לעשות עסק מיסיונרי גדול של כל העולם. זה ערב המשיח, זו המלחמה הגדולה. דוד, ומה הם עשו? לקחו את השם של דוד המלך, רחמן הניצן, והם אמרו שאותו האיש הוא מזרע דוד. ואתם מכירים שהנוצרים, את השקר של הנוצרים, שהם רוצים לשייך אותו לדוד. בגלל שהם יודעים ש... זה לא פשוט סוד של דוד, עוד יותר מזה אני חושב. הסמל של מדינת ישראל, מה זה? לא, הדגל. מגן דוד. זה לא נכון, זה לא מגן דוד, למעשה זה בא מגטו. כמו שבגרמניה היה כוכב צהוב, באמסטרדם היה כוכב אדום, משם אני חושב שבא מגן דוד. קוראים לזה מגן דוד, למה? לזכור שעוד פעם את דוד המלך. כל דבר מזכיר לנו את הנושא הזה של דוד. לכן, הגענו לכותל, בתשכ"ז, מתי הגענו לכותל? מתי נתנו רשות לציבור להגיע לכותל, אתם יודעים? שבועות בבוקר הגענו. הצבא כבש את זה בשבוע קודם, בדיוק. זה היה יום רביעי, ולא נתנו לציבור להגיע, כי טיפלו במקומות שם. הכשירו את הקרקע, בשבועות בבוקר הגענו לשם. לא מסודר לכם? יוצא של דוד המלך, הגענו לכותל. זה מסודר או לא מסודר? מה? זה לא מדוקדק לכם איך שכל הדברים האלה מסתובבים פה? מלון המלך דוד, מגן דוד.
כי האמת היא שמגן דוד, חיפשתי מקור, מצאתי בספר שהוא כותב שהמקור הראשון שמזכיר מגן דוד זה קראי. ספר של קראי אחד, אשכול הכופר. שם זה נמצא הסמל הזה, שהוא מזכיר את הסמל הזה לראשונה. זה כנראה לא של... אני חושב שזה בא מהגטו. הגטו זה הגאולה שלנו, זאת אומרת, זה בא להזכיר לנו שלא לשכוח את הצרות. המגן דוד של הדגל, אני משוכנע שזה בא מהכוכב של... באמסטרדם היה טלאי אדום, כמו שהנאצים נעשו טלאי צהור, אז הגטו באמסטרדם יהודי היה צריך לשים כוכב אדום על עצמו. זה אני חושב שזה... משם בא מגן דוד, מהגטו. זה בא להזכיר לנו, גאולת ישראל תלויה ביסורים שעברנו לאורך כל ההיסטוריה. ולכן קוראים לזה מגן דוד. אם דוד המלך זה אבי המשיח, אז זה מסודר, למה קוראים לזה בשם כזה? כי על המגן של דוד עצמו כותב בני סוחר היה מנורה. זה לא יפה לכם, זה סמל של מדינת ישראל מנורה. אתם שמים לב מה שקורה כאן. מה הסמל היום של המדינה? מנורה. מנורה. הוא אומר שהמגן של דוד באמת לא היה, לא, לא היה הסמל הזה, אלא היה מנורה. אז כל הדברים האלה נותנים לנו חומר למחשבה. זה מה שאני רציתי להסביר לכם, לסיים את הנושא של... אבל הדבר הכי גדול זה שכל התפילות בעולם זה דוד. הסידור שלנו מלא תפילה, בית המקדש מה שאמרו, ושירי דוד עבדך, המורים במטבחיך. בית המקדש זה דוד, התפילה זה דוד, העולם זה דוד. גם הנוצרים משתמשים, אני יודע, כשהיה הפיגוע במגדלי התאומים, מה אמר בוש? גם כאילר בגי צל מוות לא יראה, הוא הזכיר את הפסוקים האלה ממזמור לדוד. אז זהו הנושא שבעבודותינו הרבים עכשיו, אנחנו עומדים לפני מלחמה. בשבוע הבא יהיה הפגנה גדולה שם נגד הנוצרים, בעזרת השם כדאי שנלך כולנו בלי נדר. מול אירנה. אירנה, אני לא יודע אם אתם שמים לב למילה. בארץ ישראל יש אירנה, רחמנא ליצלן. תוציא מהגוגל מה זה אירנה, אהרון. אהרון, כן? מה זה אירנה בדיוק? זה שם רומי של... זה פה היו... זירה! מה? זירה! לא. זה פה היו המשחקים של הרומים. אני יודע, אבל רחמנא ליצלן, זה קוראים היום בירושלים. זירה, זה פשוט נקרא זירה. עירה זה זירה... זירה עם זין. כן, אה. זה רחוב? מה? זה שם. לא, הסריץ, אני לא יודע מה זה, אולם של משחקים. זה אולם הכל כמו ארנה למעשה. ארנה זה ברומית עתיקה, ארנה זה טבעת. ומכיוון שזה בצורת טבעת, קוראים לזה ארנה. זה בצורת טבעת, עגול. שלא יושבים מסביב. מה זה סימל אצלהם? קרבות. קרבות, היו... אינטרטיינג. היו נלחמים ביניהם. יש אחד כזה על יד... יש בקיסריה. בקיסריה? גם... בקיסריה. שכחתי את השם. בית שען יש. בית שען, בית שען. רואים את הכניסה של האריה. מה? רואים איך היו מכניסים את האריה במנהרה. היו אנשים, אנשים אוכלים אותם. יש פה משמעות גדולה היסטורית, עכשיו, לפני שבועות. בשבוע הבא, בעזרת השם, יהיה הפגנה נגד הניסיון, שמה, ליד אירנה. שימו לב למילה אירנה, רחמנא ליצלן, הביאו את זה לכאן לארץ. למה? אני אקריא, אין לי כאן את הספר שלי על חנוכה, הייתי מקריא לכם שם מהחשמונאים. מה הם רצו? אצטדיון בירושלים, יש שם משהו חנוכה? תן לי את זה רגע. תן לי, תן לי את זה.
חשוב מאוד לקרוא את העניין הזה, כי אנחנו נמצאים עכשיו במלחמה אמיתית. מה המלחמה? ויהי בעת ההיא ויצאו אנשים בני בליעל מקרב הישראל וידיחו את עם הארץ לאמור, אבא נכרתה ברית את הגויים אשר סביבותינו, כי מאז אשר סרנו מאחריהם מצאונו צרות רבות ורעות, ואיתם הדבר בעיני העם, וישלחו מלאכים אל המלך, ויצאו המלך בידם, ללכת בדרכי הגויים מחוקותינו. מה הנורא? ויקימו בית משחק בירושלים כמשפט הגויים. ממילא, ולא מלו עד את בניהם, ויעזבו את ברית הקודש ללכת בחוקותיו, והתמכרו לעשות את הרע בעיני השם. ישחק בירושלים, תראה לה. אמנם, מעניין הגמרא, תזכרו את הגמרא במגילה, יש גמרא במגילה נפלאה. מה הגמרא במגילה אומרת? עתידים אלופי יהודה ללמד תורה בבתי קרקסאות של רומא. למה שקראנו, מה? ההסכמה של הרב עובדיה יוסף, כמו זה להיבחר, זה היה שם. איפה? בטדי? ברנה? לא, ברנה. זה מה שהגמרא אומרת. מעניין. אצטדיון, אצטדיון. מישהו אמר לי, תסתכל על המילה אצטדיון. איץ טדי יוון. תחתוך את המילה לשלוש, אתה מקבל איץ טדי יוון. אז זה אנחנו צריכים להבין שהמלחמה שלנו כך. יזון, מה הוא מבקש? ותדחה לי יד, להקים בתי משחק בירושלים, לחנוך את בתוכם את הנערים, ומשפט אחד יהיה להם לתושבי אנטיוכיה, ויניע את לבם ללכת בדרכי היוונים, ויבן בית משחק מתחת לעיר דוד כחפצו, ויצב לכל בר חורי כוח לשחק בו במסווה הפני, ויפרצו חוקות היוונים בפני כל העיר, בתואבות יהושע בליעל. כי גם הכהנים עזבו את עבודת המזבח, את הקורבנות, ויבוזו את הקודש, ויבזו ללכת אל בית המשחק, להתפתל, להתנגר בחנית ורומח, ולשחוק בשחוק הכדורים, ויחשבו את דרכי אבותם לבל וריק, וינסו ויללו את דרכי היוונים. לא חזרה למלחמה של, של החושך, עוד פעם בא החושך. חז"ל אומרים, וחושך זה יוון. צריכים להדליק את האור. זה מעניין שבשבועות יהיה לנו את המלחמה הגדולה הזאת. אבל למה לא בארמנה, לא בארציון? גם בשני המקומות יש. בשבועות רוצים שכולם יבואו להתפלל בהר הציון, כדי שהגויים לא יוכלו לבוא לשם. הם רוצים שם לבוא לעשות את החגיגות שלהם שם. לא, אני מרגיש שפה יש משהו שמימי. זה מלחמת, המלחמה האחרונה של הנצרות לפני המשיח, איתנו. זה מלחמת גוג ומגוג. לא פיזית, אלא מלחמה תרבותית. ממש, הם מביאים מכל קצווי העולם את הגויים, הם רוצים לגייס את כל העולם הנוצרי עכשיו נגד לכבוש את ארץ ישראל. הם עושים את זה עם כסף, רחמנא ליצלן, הם נותנים כסף לכל אחד. וגם גם, גם רבנים התפתו ולקחו כסף מהם, וזה אסון. לא בחינם אמרו חז"ל שאסור לקחת כסף מהגויים. לא בחינם. אני יודע שזה עושה הרס נורא. יש ישיבת הסדר שלוקחת כסף מהם, יש כל מיני מקומות שלוקחים כסף. זה אסור, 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 אסור. לא, הכסף, איך אומר הספורנו? הכסף יענה את הכל, אומר הספורנו, ישפיל. יענה, ישפיל. הכסף הורס את האנשים. כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלם דברי צדיקים. אסור לקחת שום כסף מכל הקרנות של הנוצרים. המטרה שלהם זה להרוס את היהדות מבפנים. ולפני שבועיים כבר המירו דתם ברננה, רחמנא ליצלן. בג"ץ נתן להם רשות, ועכשיו עיריית ירושלים נתנה להם רשות בארנה.
טוב, אנחנו צריכים לדעת שזה מלחמת לשם בעמלק. זה העמלק האחרון, זה המשיח. שבועות. למה צריכים לזכור? אני אגיד לכם עוד דבר. יש, בשבועות זה יום גדול, חוץ ממתן תורה, בימינו. הלך לכותל פעם ראשונה בשבועות, ותשמ"ם א' החריבו את הכור האטומי בשבועות, את הכור האטומי של סדאם חוסיין. הוא קרא לזה 17 בתמוז. אנחנו הפסדנו את שבועות ב-17 בתמוז בחטא העגל שנשברו הלוחות. הוא קרא לזה 17 בתמוז, ואנחנו החרבנו את זה בשבועות שלנו. כשחזרנו לארץ ישראל, התחלנו ללמוד תורה, נתן לנו הקדוש ברוך הוא זכות להציל את עצמנו. הוא קרא לזה 17 בתמוז, לא פחות. לעצמו הוא קרא נבוכדנצר, ולזה הוא קרא 17 בתמוז. זה יפה, מחזירו לנו את כל ההיסטוריה הביתה. ההיסטוריה חוזרת בדיוק. קרא לעצמו נבוכדנצר ולקור 17 בתמוז. ואנחנו החרבנו את זה בשבועות. למה? בזכות התורה שחזר לארץ ישראל, לישיבות, שברוך השם. זה גם, חזר אומרים שגם בזמן, למה אני אומר תולה בזה את הכל? חזר אומרים למה חובל, וזה גם היה עיראקי. היה מעיראק, אותו דבר. סנחריב בא מעיראק, מהשור. מתי נפל? אצל חזקיהו. למה? חובל עול מפני שמן. אומרים חז"ל, מפני שהוא שם שמן בבית המדרש, שילמדו גם בלילה, חזקיהו. בזכות זה ידעו תורה, זה שבר את סנחריב. אותו דבר את סדאם חוסיין, נבוכדנצר וסנחריב של הדור שלנו, נפל בשבועות, סכר של לימוד התורה שלנו. ברור עכשיו ההיסטוריה, לכן כל מגילת רות זה בשביל דוד. להגיע, המילה האחרונה של רות זה דוד, בשביל דוד. אנחנו צריכים עוד להתעמק יותר ויותר להבין את דוד. אתם צריכים לדעת, זה לא כך פשוט, הרי דוד אפילו לא הביא אותו. כששמואל בא לחפש בנים של ישי, מי יהיה המלך, דוד לא היה בכלל בתמונה. הביאו את כל הגדולים, אבא לא... זה מזכיר לי את הסיפורים עם רבי עקיבא. רבי עקיבא ישב 12 שנה בישיבה ואף אחד לא התייחס אליו. בא בן 40, אדם בן 40 בא, מה הוא יכול כבר ללמוד? איך? אחרי 12 שנה כנראה, הוא התחיל לשאול קושיות את רבי אליעזר, הביך אותו, אמר לו רבי יהושע, זה העם אשר מאסת בו, צא להילחם נגדו. זה פסוק בשופטים. השתמש בפסוק זה. עד היום זיזלנו בו, תראה מה זה. דוד המלך בכלל לא הכניס אותו לרשימה. לא חשבו בכלל שהוא יכול להיות המלך. עד ששמואל קצת, שאין עוד ילד, אין עוד ילד? אמרו, כן, יש עוד אחד, אז הביאו אותו. זה אחד מהנביאים שבעולם. יש מוישה רבינו שאומר, ואנחנו בה, אברהם אבינו אומר אנכי עפר ואפר, ודוד אומר אנכי תולעת ולא איש. מה יש לנו עוד לדבר על זה? אני לא יודע, אבל... תהילים, תשובה, דוד המלך מסמל לנו את התשובה, ולכן אני חושב שזה מה שהקדוש ברוך רוצה לו, דוד מסביר לי יותר ויותר את העניין, כי גם אדם הראשון חטא. אם הקדוש ברוך הוא ידע שאדם הראשון יחטא, אי אפשר להגיד שזה לא היה בתוכנית של הקדוש ברוך הוא, שכל הזמן יהיה תיקון של בעלי תשובה. ככה, מה שרבי אברהם אמר, אני מבין יותר טוב מה שאת רבי יוחנן.